שלום, קוראים לי מוטי, אני בן 25, נולדתי בחיפה. אני בא מרקע ספרדי, ממשפחה מרוקאית. בא מבית דתי, מסורתי. אבא שלי בגיל 12, כשאני הייתי בן 12, חזר בתשובה והחליט לקחת את הבן שלו, אותי, לבית כנסת. הגיע הבר מצווה. אבא שלי, כמנהג היהודי, צריכים להניח תפילין. ופשוט מאוד אני הייתי קם בבוקר, כל בוקר לפני הבית ספר, מנסה להניח את התפילין כמו שצריך, אבל עוד פעם, זה לא הרגשתי כאילו שזה משהו שקשור אליי מבחינת יהדות ומבחינה רוחנית. הייתי פשוט מאוד קם בבוקר ונרדם, עד שאבא שלי תפס אותי פעם אחת, והוא אמר לי, מהיום, אחרי הבר מצווה שלך, כל העוונות וכל החטאים שאתה עושה באים עליך, מפה אני משחרר אותך ואני אומר לך, אני לא אלחץ עליך יותר לבוא לבית כנסת, לא אלחץ עליך יותר ללכת להניח תפילין, מכאן זה החיים שלך. התגייסתי לצבא, ואז פה אמרתי לעצמי, זה הפעם האחרונה שאני צם ביום כיפור, כי פשוט מאוד לא הרגשתי שזה עוזר לי, שזה תורם לי מבחינה רוחנית, או בכלל מכל בחינה שהיא משהו שיקרב אותי לאלוהים. ותמיד אמרתי לעצמי גם, כאילו, יש קרוב למיליונים של מיליונים בסין שלא צמים ביום כיפור, והם בסדר גמור, לא קורה איתם כלום. סיימתי את הצבא אחרי 3 שנים. הייתי פה בארץ במלחמת לבנון השנייה. אני גר בצפון, אז נפלו לנו גם 3 קטיושות ליד הבית. טסתי לאמריקה. נחתתי בקליפורניה, עבדתי שנה בעגלות של ים המלח בקליפורניה, ואז עברתי לניו יורק. בניו יורק זה הרקע היהודי, הוא פשוט מאוד קופץ. שם כל בחור ישראלי שמטייל בניו יורק, דבר ראשון מתלהב מהבניינים, דבר שני מתלהב מהיהדות של האזור, איך הקהילה היהודית מסתדרת ומה קורה שם. אז התקבלתי לעבודה בפיצריה כשרה, עבדתי בתור משגיח כשרות. הרב פשוט מאוד גילה שאני עם כיפה על הראש, הוא שאל אותי אם אני דתי, אמרתי לו כן, שאל אותי אם אני שומר שבת, אמרתי לו כן. ומפה צריך להדליק תנורים, צריך לבדוק שאנשים מאחורה לא אוכלים בשר, כי זה פיצה כשרה, וכמובן להכין תשלום לרב פעם בשבועיים. יום אחד נכנס לי בחור למסעדה, הוא ביקש ללכת לשירותים. כשיוצא מהמסעדה, יש לי טלוויזיה שיש בה את הערוץ הישראלי, הוא פשוט אמר לי תודה בעברית. אני שאלתי אותו, אתה יהודי? הוא אומר לי, לא, אני מאמין בעם ישראל, ואני רוצה ללכת, אני רוצה לחיות בארץ, לחיות בארץ ישראל, אני רוצה שילדים שלי יחיו שם. אני אמרתי לו, אתה יודע, זה מצחיק, אנחנו בתור ישראלים מסיימים צבא, פשוט מאוד רוצים לברוח מהארץ, ואתה רוצה לבוא לארץ, זה קצת לא מסתדר. בקיצור, הפכנו להיות חברים באמת טובים, ואיזה יום הוא עשה לנו לטייל. 45 רחובות בניו יורק. והתחלנו לדבר, ואני שאלתי אותו, אמרתי לו, רגע, אם אתה נוצרי, אתה לא אמור לשנוא את העם היהודי, כי אנחנו רצחנו, אנחנו הרגנו את ישו? אז הוא מסתכל עליי והוא אומר לי, לא, כולנו הרגנו את ישו. אמרתי לו, אבל אתה יודע, כאילו, אני לא עשיתי כלום בחיים שלי, אני לא צריך שמישהו ימות בשבילי, אני לא הרגתי אף אחד, אני לא עשיתי שום דבר רע, אני חי את החיים שלי וטוב לי עם החיים שלי. ואז אמרתי לו, אתה יודע, הברית החדשה זה ספר שלקחו הנוצרים, ועשו את זה, לקחו מהתנ"ך, ופשוט מאוד לקחו דברים והעתיקו, וזה נראה ממש יפה, והכל טוב יפה. ובכלל, על פי התורה, על פי התנ"ך עצמו, אברהם זה היה היחיד שעלה לגן עדן. שעלה לשמיים ולא מת. אז הוא מסתכל עליי ואומר, אתה בטוח שזה אברהם? אני אומר לו, כן, אני ישראלי, אני יהודי, אני מדבר עברית, אני קורא את התנ"ך שלי בעברית, זה היה אברהם. הוא מסתכל עליי ככה, והוא אומר לי, אז למה אתה מחכה בפסח לאליהו? הכרתי עוד בחור בשם ריין, והוא היה יושב איתי כל ערב, והוא היה קורא איתי בתנ"ך, ומדבר איתי, ואני שואל אותו שאלות, הוא שואל אותי בחזרה, ואז הוא אמר לי פעם אחת, אם אני אגיד לך שהברית החדשה כתובה בתנ"ך, אתה תאמין לי? אמרתי לו, לא. הוא אמר לי, אתה בטוח? אני אומר לו, כן. מפה לשם הוא הוציא את התנ"ך, פתחנו את הכתובים, פתחנו ירמיהו ל"א, שמספר על אלוהים שבא לתת לנו ברית חדשה עם עם ישראל ועם בית יהודה. ואני יושב שם עמום, ופשוט מאוד מסתכל עליו, ולא יודע מה להגיד לו, אני פשוט מאוד לא מבין מאיפה הוא מביא לי את זה. ואז הוא דיבר איתי והוא אומר לי, ואם אני מוכיח לך שישוע בעצמו כתוב בכתובים, אתה תאמין לי? אמרתי לו, לא,
פתח איתי ישעיהו נ"ג, והוא מתחיל לספר לי ולדבר, ואני הרגשתי שמשהו כאן קצת מוזר. לא יודעת אם זה התנ"ך שלי, לא יודעת אם מה קורה איתי באותו רגע בחדר, אבל הוא פשוט מאוד דיבר אליי והבנתי בדיוק למה הוא מתכוון. והוא אומר לי, כמו מי זה נשמע לך? זה לא נשמע לך כמו ישוע? אמרתי לו, לא רציתי, פחדתי מזה כל כך שלא ידעתי מה להגיד לו. עבר תקופה, אמא שלי הגיעה לפסח, היא כבר שמעה שאני קורא הרבה בתנ"ך, והיא התחילה להיכנס ללחץ. עכשיו אני כבר הייתי שנתיים בארצות הברית, איבדתי את עצמי מכל כיוון, והיה לי ריב ענק עם אמא שלי. נוסף לזה גם היה הרבה סמים מעורבים בכל העניין. אני פשוט מוצא את עצמי יום אחד יושב ברכבת, ואחרי שהיא עזבה, מוצא את עצמי יושב ברכבת, עוצם את העיניים ואני אומר, אלוהים, אם באמת ישוע זה הבן שלך, ואם באמת ישוע זה המשיח, אני אלך אחריו. אבל אם לא, בבקשה ממני, תרחיק ממני את כל האנשים האלה, כי זה פשוט מאוד לא... זה רק עושה לי בלגן, אני לא מבין מה קורה עם זה, זה משגע אותי מכל בחינה. ובאותו רגע, פשוט מאוד, אני יושב ברכבת עם משקפי שמש, ואני מתחיל לבכות. אני מתחיל לבכות ברכבת כמו ילד קטן. הרגשתי צמרמורת בכל הגוף, אבל ברמה כזאת, כאילו מישהו יושב לידי ומחבק אותי, ואומר לי, אל תדאג, אני איתך. קיבלתי את ישוע לחיים שלי. באותו רגע החלטתי שזה הזמן בשביל לחזור לארץ, ולהתחיל ללמוד את הכתובים, להתחיל ללמוד מה קורה, והחיים שלי מכל כיוון השתנו בצורה מטורפת. הפסקתי לעשן סמים, התקרבתי יותר למשפחה שלי, לאבא ואמא שלי. התקרבתי יותר ליהדות שלי, הבנתי מה זאת אומרת להיות יהודי על פי התנ"ך ולא על פי דברים אחרים. יותר חשוב מזה, הבנתי שיש לכולנו משמעות אחת בחיים, וזה לשרת את אלוהים. אני מאתגר את כולכם פשוט מאוד להיכנס לתנ"ך ולהתחיל מבראשית, להתחיל מהבסיס. זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות, רק לקרוא. תודה רבה.